שם הריקוד, שאלי ארץ אהובה, בסגנון תימני. אנחנו מתחילים פנים למרכז. ימין, שמאל. ימין, שמאל, ימין. לאחור, 2-3, צעדה תימנית בימין. אותו דבר בשמאל, ימין. ושמאל, ימין למרכז, חוזרים חזרה, צעדה תימנית בשמאל. ממשיכים על הקו, ציר ימינה, הצידה מאחור, ציר שמאלה, הצידה מאחור, צעדה תימנית בימין, צעדה תימנית בשמאל. זה חוזר, ציר 1-2, פנים למרכז, צעדה תימנית בימין, צעדה תימנית בשמאל, ויש לנו מעבר, הצידה מאחור, הצידה לפנים, משקל סיבוב שמאלה. חבר מההתחלה עד כאן, חלק ראשון, ימין, שמאל, צעדת חילוף למרכז, חוזרים חזרה, צעדה תימנית בימין, שמאל, לפנים, חוזרים חזרה, ציר ימינה, גב חצי סיבוב, פנים, חוזרים חזרה, צעדה תימנית בימין, צעדה תימנית בשמאל, שוב, ציר חזרה, צעדה תימנית בימין, צעדה תימנית בשמאל, מעבר 2-3-4, משקל שמאלה סיבוב 4. חלק שני של הריקוד, מיד לאחר המעבר נכנסים, ימין 2-3 ושמאל 2-3, צעדה תימנית בימין, צעדה תימנית בשמאל, נכנסים למרכז, צעדה תימנית בימין וצעדה תימנית בשמאל. מכאן אנחנו ממשיכים, רגל ימין, אנחנו עושים ציר שמאלה חצי סיבוב, מסיימים גב למרכז, ימין, ימין, צעדה תימנית, צעדה תימנית, צעדות חילוף פעמיים, יוצאים החוצה, חצי סיבוב כפיפה לאחור. משהו דומה גם קורה כאן על קו המעגל, תוך כדי סיבוב שלם, ציר, ימין, ימין, צעדה תימנית, נכנסים למרכז, צעדת חילוף פעמיים, לאחור, ארבעה צעדים, מעבר כמו מקודם, משקל סיבוב, שמאלה, 3-4. חלק שלישי של הריקוד, אנחנו ממשיכים. צעדה תימנית בימין וגם בשמאל, אינטוז קטן, צעדה תימנית ברצף, והופ, עוצרים. ממשיכים ימינה עם הידיים, בסגנון תימני, ימין, שמאל, ימין, ושמאל, ימין, שמאל, צעדה תימנית בימין, צעדה תימנית בשמאל, מעבר חוזר 3-4, משקל סיבוב שמאלה. חלק רביעי ואחרון מסיים את הריקוד, ימין לפנים, ימין לאחור, נכנסים מאחור, צעדות חילוב, ימין, 2-3-4, ציר על ימין, צעדה תימנית בשמאל, אותו דבר אני יוצא, ימין, ימין, יוצאים ידיים, 3-4, ציר על ימין, ציר, צעדה תימנית. הריקוד נרקד פעמיים ברצף, ומיד אנחנו מסיימים בצורה כזו עם הידיים, למעלה אם אני אראה את הסיום, ימין, 2-3-4-5-6-7-8, ימין, וציר, הופ, צעדה תימנית, יוצאים, 2-3-4-5-6-7-8, ידיים, ציר, צעדה תימנית, והופ, אנחנו מסיימים עם המוזיקה. La la la.